נו, אתה צער עמי. יאללה, עמית, בוא לבריק דנס. איה! פספסתי! אוקיי, אני בא. יו, זה בא אליי. ו... לא וואפה! זה אפיק סייב! עוד אפיק סייב! הצלנו את זה! אני אעיף את זה! לא! אני בתנוחת הדסבידני, עמי. יאללה. אוי לא. לא מתקרב. דסבידניה. צדיק התמד. או... ג'נדנה. הוא העיף אותי! עמי, תנוחת הדסבידני. בנדנה. לה. כדור מתקרב, עמית, מה עושים? יו, מתקרב אליי. לא! לא! תנוחת הצער. איה. לא, יא זבל. יאללה, תנוחת הצער. הם עושים גול עצמי. עמית, תנוחת הצער. עמית, אתה מוכן? זה הרגע הגורלי שהתאמנו. תמשיך, זה טוב. מה הוא עושה? יפה, בדיוק. אוי לא. יו! הוא חשב להעיף אותי בתנוחת הצו, אה? ביי! יורי, מהר. יאללה, אני חוזר. כן, רק... לא! יו, אפיק סייב! יש! מה זה? אוי לא. אהבתי. וואו! מה הוא עושה?